הרב ציבור יקר, אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא, תלמידים יקרים, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. נמצאים כמעט שבוע לפני ל"ג בעומר תשפ"ג, נכון, 6 ו-20 יום לעומר, ואנחנו רוצים לדון בכמה וכמה דברים בסימן קוף צדי ג' בהלכות זימון, וכולנו נבקש לזכותו של רבי שמעון בר יוחאי התנא הגדול, שהוא אמר בפורש, כדאי הוא רבי שמעון, נסמוך עליו בשעת הדחק, זכותו תגן עלינו, אמן ואמן. הלכות זימון, מי שעיין בפוסקים בהרחבה רבה, כל מיני ספרי אחרונים וכדומה, רואה שיש כל כך המון המון פרטים מתי יש חובת זימון. דוגמה, לגבי ברכת הטוב והמטיב של יין, יש המון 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 תנאים בכדי שיהיה אפשר לברך ברכת הטוב והמטיב. על פי דעת המשתבורה, יש קרוב ל-16 תנאים. קשה מאוד לכמעט. הרב בן ציון אומר שיש מעט מאוד תנאים. גם לגבי הלכות זימון, יש תנאים שצריך לדעת שבלעדיהם אין דין זימון. שבוע שעבר דיברנו על עיקרי ושורשי הלכות זימון. אני רוצה עכשיו ממש שנייה אחת לחזור על שני תנאים בסיסיים ועיקריים שבלעדיהם אין חובת זימון כלל ועיקר. התנאי הראשון זה שהתחילו לאכול ביחד, או אפילו אם לא התחילו לאכול ביחד, שלפחות, מעולה, שלפחות סיימו ביחד. אגב, מה הכוונה סיימו ביחד? אין הכוונה, כמו שנראה בהמשך, יש איזה גדר מאוד מעניין בסיימו. מה יש חובה האם יש חובה שכולם מסיימו את הפיתה בדיוק באותו רגע, בדיוק באותה שנייה? זה כן, ודאי שזה לא הכוונה, יש הסבר אחר לסיימו ביחד, נראה את זה בהמשך, אבל זה תנאי אחד. תנאי שני, צריך שהם יאכלו בקביעות סעודה. מה זה בקביעות סעודה? שלא יהיה אחד מפוזר, אוכל כאן בשולחן מנה פלאפל, ואחד אוכל כאן מנה פלאפל, ואחד אוכל שם מנה פלאפל. למרות שהם נמצאים בחדר אחד, זה לא נקרא בכלל קביעות, כי צריך שיהיה איזה משהו שמחבר ומאגד ביניהם, כמו ארבעת מינים שעצם ההיגות הוא זה שמחבר ביניהם, צריך שיהיה קביעות. מה זה קביעות? אז המשתבר כתב, בקוף צדיקים אל סעיף קטן, י"ח, שקביעות הכוונה היא שהם אוכלים בשולחן אחד, או לפחות על מפה אחת. טוב, אין הכוונה שממש כפשוטו לשולחן אחד, אפשר גם להצמיד ולהסמיך שלושה שולחנות זה ליד השני, ושלושה בני אדם יאכלו גם באותם, שלושה שולחנות זה גם בסדר גמור, אין הכוונה שיהיה דווקא בשולחן אחד. אבל הכוונה היא קביעות, צריך שיהיה איזה משהו מוסכם ביניהם, משהו שמאגד ומחבר ביניהם, שלא סתם יגיעו שלושה אנשים בלי שום קשר ביניהם ויוכלו, אלא הכוונה היא קביעות שהם יהיו קבועים שלושתם במקום אחד, ביחידה אחת, באופן אחד, בכדי שיהיה זימון. איזה שיהיה זימון? אלו שני תנאים, כן, מה? כולם אוכלים שם ביחד, אבל נגיד אני אוכל בשולחן הזה. אתה תגיד שלושה שולחנות, כן? לא שלוש, כן? מי שכותב כתובה ולא יודע מה ההבדל בין עברית לבין נקבה, הכתובה פסולה לפעמים. כן, זה מדד, זה לא. אחד ועשרים יום, שנת, לא 5,000, 5,000, בלשון נקבה, הרבה טועים בזה לצערי, כן. אז אני אומר להגיד, אנחנו אוכלים בחדר אופן, אנחנו כן יש לנו מאגד ברצות, אנחנו באותה ישיבה, אנחנו מכירים אחד את השני. צודק, שאלה נפלאה מאוד. אבל אנחנו אוכלים בשולחנות נפרדים. צודק, שאלה מאוד נפלאה, נכון. אגב, נפקא מינה, השיעור המרכזי היום יהיה לגבי כל אותם שאוכלים בחדרי אוכל, או בתי מזון, או במסעדות, או בפנימיות, בכל מיני כאלה מקומות שיהיה, אפילו בצבא וכדומה, האם יש אפשרות שיזמנו ביחד, כן או לא, מה? זה כבר דיברנו שבוע שעבר בחתונה. אבל נזכיר את זה גם היום, אתה צודק, אבל זה נלמד גם הסימן הזה, כמו שנראה עוד מעט. בואו נהיה למדנים ותמידי חכמים קצת לרגע, לפחות לרגע, נהיה תמיד, לפחות לרגע, בואו נראה איפה התנאים שהזכרתי בכלל כתובים. האם זה המצאה של האחרונים, המצאה כמו שאני אמרתי, או שזה כתוב מפורש בשולחן ערוך, תראו מפורש. התנאי הראשון שאמרנו, שצריך להתחיל לאכול ביחד, או לסיים לאכול ביחד, אישה איפה זה כתוב, איזה סימן? קופצה לגימל, סעיף? לא, סעיף ב'. בואו תראו. כתוב מפורש, סעיף ב' וזה לשון השולחן ערוך, אפילו לא הוקבעו, שימו לב, אפילו לא הוקבעו כולם בתחילה לאכול ביחד, אלא שהשניים קבעו ואחר כך בא השלישי וקבע עמהם, או
שאחד קבע תחילה, אחר כך קבעו שניים ממו, אינם רשאים לחלק, כמה שהם קבועים יחד בגמר האכילה. אז רואים מפורש, השולחן ערוך שצריך שיהיה קביעות, או בתחילה שיוכלו ביחד, או בסוף שולחן ערוך מפורש. איפה התנאי השני כתוב שצריך שזה יהיה במקום אחד, במקום אחד שיאגד ביניהם, איפה זה כתוב? סעיף ג', תעבירו דף בבקשה, אומר שולחן ערוך, כן, סעיף ג', אם היו רוכבים, כמו שהיה מנהג פעם בדורות קודמים, היו רוכבים, נוסעים, רוכבים על גבי החמור, היו רוכבים, ואמרו נוחל, אומר השולחן ערוך, אף על פי שכל אחד אוכל מכיכרו, ולא ירדו מהבהמות, הם מצטרפים לזימון, כיוון שהם עמדו במקום אחד, וכאן רואים שצריך שיהיה מקום אחד, יחידה אחת, מקום שהוא מעקד ומחבר ביניהם, אז התנאים שאנחנו אמרנו, אגב, הם מוזכרים גם בעוד מקומות בהמשך, קוף צדיק אי, קוף צדיק זיים, גם לאל זה היה כתוב, וקוף סמך זיים, אלו שני תנאים שכתובים מפורש, ברורים, מוחלטים, ללא כל ספק, ללא כל פקפוק כלל בעיקר, ובלעדיהם אין שום חובת זימון, ואחרי שלמדנו את זה, אנחנו ממשיכים הלאה לדבר הנוסף. אם יש שניים, אנחנו מתחילים בהערות עם א', הערה ראשונה. אם יש שניים שאכלו, כן? וסיימו את הסעודה שלהם. אבל עדיין הם עוד לא בירכו ברכת המזון. שימו לב לשאלה, שימו לב, זה מאוד מרתק. דוגמה, ציון ועוזיאל אכלו ביחד מנה פלאפל. שימו לאכול מנה פלאפל, סבעו לגמרי, כן, סבעו לגמרי, להנו, סמכו, אבל הם עוד לא בירכו ברכת המזון מכל סיבה שלא תהיה. פתאום מגיע איזה מישהו שלישי, דוד מטה, מה נשמע? הוא יושב, אוכל איתם ביחד. הם המתינו לו עד שהוא יסיים, רוצים לעשות זימון. האם אפשר או אי אפשר? הרי לך הרי הם התחילו לבד, והם סיימו לבד. לא קבוצו אותה, הם מסיימו את הסעודן. הם מסיימו אבל. יפה מאוד, כל הכבוד. מה אתה אומר? יפה מאוד. חידוש, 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 חידוש. רואים חידוש נוסף. עוזיאל, עוזיאל תהיה איתנו, דוד מטה היקר, זה חידוש עצום תהיה איתנו, דוד מטה. זה מאוד יפה השאלה הזו, והתרוץ הוא מאוד יפה. רואים מכאן יסוד עצום, עצום וגדר נפלא. מרן פוסק בקוף צדיק זין, סעיף א', שימו לב. אפילו ששניים סיימו לאכול את הסעודה שלהם לגמרי. והגיע השלישי אחרי שסיימו לאכול אותם שניים. אם היינו מביאים להם איזה כינוח, איך אמר אליהו, איזה אבז טעים, אני אומר משהו אחר, לא אבז, בקלבה, לתזניקה, גלידה טעימה, כינוח ממש מתוק וטעים מאוד, הם יוכלו או לא יוכלו? יוכלו! אפילו, תדע כי אומרת הגמרא בשבת, רווחה לביסמי שכיח, תמיד יש מקום לדבר מבשים, כלל, תדע, כלל, כלל לעולם, אז אומרים כל האחרונים, זה נחשב שהם בכלל עוד לא סיימו את הסעודה שלהם. זה נחשב שהסעודה שלהם בכלל לא הסתיימה. זה נחשב שהם עוד לא עקרו, עוד לא סיימו בסעודתם. לכן ברגע שציון ועוזיאל סיימו לאכול לגמרי והם מלאים לגמרי. והגיע השלישי, אם הייתם מביא להם לאכול איזה כינוח מתוק, אם היו רוצים, אז זה נחשב שרק עכשיו הם מסיימים לאכול ביחד. ולכן הם מצטרפים לזימון, כאילו ששלושתם התחילו. לאכול ביחד, מרן קוצה נגזי סעיף א', נשתה ברורה כאן, אצלנו, בסעיף קטן. דוד, איזה סעיף קטן זה? יוטט. רן צלו מפורש, הוא כותב את זה, וזה יסוד עצום בגדר סיום סעודה. אז רואים מכאן מה? דקה הרב, רואים מכאן דה? שאין חובה ששלושתם יסיימו ביחד, כי פשוטו לאכול את המנה פלאפל. אפילו שניים יסיימו מזמן כבר. והשלישי רק התחיל לאכול עכשיו, מסיים אחר כך. אם היינו מביאים להם משהו לאכול, הם היו אוכלים? אני חושב שעכשיו הגיע סיום הסעודה, כן. אני דווקא לא הייתי הולך על הקטע של הסיום סעודה, הייתי הולך על הקטע של השולחן ביחד. זה יותר רגיוני. אז אם היה פה עוד קינוח שוקולד והם היו אוכלים כולם ביחד, זאת אומרת שהם יושבים כולם באותו שולחן של ארוחה. אבל למה ללכת על הסיום? הבנתי, תגיד את הלבד, תזכיר את שמך. בנימין. שאתה ממושר וברכי אני יודע. בנימין, טוב, איך אני אזכור בנימין? ידיד השם ישכון לבית החלף, חופף עליו כל היום עובר כתב, שכן, בנימין זאב יטרף. ומה זה הרבה? ידיד השם ישכון לבית החלף, טוב, בנימין בנדן, טוב בנדן נזכור אותו, הבן האחרון של יעקב אבינו. תראה בנימין היקר, שאלה נפלאה, אבל אני קצת, לא הרבה, קצת כועס עליך, אתה יודע למה?
למה השאלה של כבודו היא שאלה יפה אבל לא נכונה? אומר מה הבעיה, למה צריך להגיע לכל מה שחלקים שאני אמרתי עכשיו? עצם העובדה שהם אכלו ביחד גלידה על השולחן, מספיק! למה זה לא נכון אבל? כי מה? הרב היקר, רבי בנימין, כל מה שאנחנו אמרנו שאוכלים בשולחן אחד זה מועיל, זה רק בהצטרף לתנאי אחר, שהם התחילו לאכול ביחד, וסיימו לאכול ביחד, כאן לא היה להם, לא יצא ולא יצא! לא, אבל אמרת, רגע, שנייה, זה חשוב לי להבין, אם הם לא התחילו לאכול ביחד ולא סיימו לאכול ביחד, אין זימון, שלום על ישראל. אבל אמרת שאולי לא הבנתי נכון. אתה הבנת נכון, אבל נסביר את דבר הרבה פעם. כאן זה נחשב שהם סיימו ביחד, על פי חידוש ויסוד מאוד יפה בהלכה. שמה, למרות שבפעם הם סיימו לאכול את המנה פלאפל והם סברו לגמרי, אם עכשיו אני אביא להם איזה קינוח טעים, פרי, גלידה, לא משנה, שזה לא יהיה, הם כן יאכלו את זה, זה נחשב שעכשיו סיימו סעודה ביחד. אבל לאכול לשולחן אחד זה לא מועיל בלי התנאי הזה שסיימו ביחד. אה, הבנתי. לא, אם ככה, זה לא קיים. ברגע ששתיים יושבים אתה צודק? מה זה שהתחילו או סיימו ביחד? למה הוא קיים? הערה יפה אתה צודק, אבל זה נחשב והתחלש בעצם בהלכה חידוש מאוד גדול, כי אין הכוונה סיום ביחד שמורים לשם לסיים את הפיתה פלאפל ביחד שלושה, אלא אם הייתם מביא להם לאכול איזה משהו מתוק, ונחשב כאילו שהם סיימו ביחד. זה חידוש בהלכה. אין צירוף, חמה שאתה צודק. תאורטית, תגמור אדם שאסור לו סוכר. זה לא בדיוק אותו רעיון. הוא לא יכול בכלל לאכול שום דבר מתוק, מבחינתו הוא עושה את הסעודה לגמרי, אתה צודק, אין בזה שום צירוף כלל בעיקר, אמת לעמיתה. אתה צודק, אליהו, אתה צודק, אבל במקש הוא לא יכול לאכול כלום, תאורט, כן, סתם בעוד, תאורט. נגיד הכי לגנת. כן, נכון, זה הכבר, כן. נגיד הסיפרציה הזאת קורה, ראוי להשתמל להבין משהו מתוק, מעולה, שאלה נפלאה, התשובה היא כן, מצווה לחזר אחרי זימון רמה בסוף סעיף ב' אמת האמת האמת. אבל מה זה סודר? למה לחזר אחרי זימון? למה יש בזה עניין לגדל ולפאר את שמו של השם? לא, שאלתי שאלה אחרת. למה להביא שוקולד ולחזר אחרי זימון? הרי גם בלי השוקולד שהוא יביא, יהיה זימון, כי על הצד שהוא יכל להביא שוקולד. אתה צודק, שאלה נפלאה, אתה צודק, אני מתקן את דבריי, אמת. זה גם הייתה כוונתי מההתחלה, נכון. אין חובה להביא בפועל שוקולד. גם אין מעלה, יש מעלה. אם היינו מביאים לו, היה אוכל, אז גם השלב יכול להצטרף לזימון, אתה צודק, אין חובה להביא, אתה צודק. יש בזה מעלה. הבנתי, שאלה נפלאה מאוד לדעתי, כן, אתה יודע למה כן? כי אתה לא רק אומר, כי אתה לא רק משאר השערה בראש, אם הייתי מביא לו, הוא יאכל את זה. אתה גם בפועל רואה שזה נכון, שזה אמיתי. אז רגע, אז עכשיו השאלה מתחזקת לעוד שאלה, מתחזקת לעוד שאלה. אם הוא כבר הביא שוקולד והם לא אכלו? זה מראה, זה מראה, ולמה הם לא אוכלים? בגלל שהם לא רוצים? או בגלל שלא בא להם עכשיו? אז זה לא יכול. מעולה, לא. אם יהיה משהו, לא משנה שזה לא יהיה, כן, סטייק, לא משנה מה, הוא כן יוכל לאכול, אז כן יש צירוף לזימון. אם הוא לא מסוגל לאכול כלום, בכל, מכל, כל, אין זימון. אם הוא יוכל לאכול, אין זימון. איך? אם הוא יוכל לאכול, אבל זה יהיה אכילה קצת. זה לא שמי אכילה. לא שמי אכילה, יש לנו כלל בגמרא במסכת ערכין, תענית כמה קומות, אכילה קצת לא שמי אכילה. למרות שהגאון מבין לה, ביקש מאשתו, שראה שעלות השחר הולך לעבור במוצאי שבת, תלעיתי אותי בכוח לחם, בכדי שלא יעבור זמן של סעודה רביעית והכל, זה היה חומרה של הגאון מבין לה. אבל הלכה למעשה קיים עלן, אכילה גסה לא שמי הלכה. אכילה גסה חומרה. כן, תראה שם. ודאי, לא שמי אכילה. מתי שזה חומרה, אלא מה? הלאה, נושא שלישי. נושא שני, סליחה. לא חייבים מזימון. ציון חובה, קוף צדיק זי, סעיף א' תראה מפורש. תראה. שחובה. כתוב, למה לא? כן, כתוב, תראה. קוף צדיק זי, סעיף א', למה אתה אומר שלא? מפורש, הנה, תסתכל. מפורש כתוב בזה. כן. הוא יכול, אין מזה שום בעיה, אפילו שהשניים לא רוצים לדבר בחירת המזון עכשיו, בכל סיבה שלא תהיה, הם לא מרוכזים, אין להם ריכוז ולא כלום, ודאי שכן. אם האכילה, האכילה היא בעצם מסתיימה ביחד, זה מספיק לחובת זימון, אפילו שהם כעת לא מברכים כולם בחירת המזון, כן. כן, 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 בהחלט, כן. נכון.
נכון, נכון. ויתנה שאתם שניים יאכלו משהו מתוק, אם אני אביא להם. משהו מסוים, כן, לאו דווקא מתוק. אם בעצם... דובר אחרון, כן. אם הם... הם אכלו את האוכל בנפרד, אבל את הקינוח הם אכלו ביחד. זה מחבר? בוודאי. לא, אבל הוא חייב לאכול לחם איתם. מה זה פינה שלו? פינה שלו בכלל לא מצטרפים לזימון. מה זה פינה שלו? לא, לא מועיל. חובה לאכול לפחות כזית פת, וזה מרן מפורש בסעיף ד'. לא, אבל גם לא לאכול כזית פת. נו. אבל אני אומר, הם אכלו כזית פת בנפרד. אמרתי לא, חובה לאכול ביחד כזית פת לפחות. אה? אפילו שתיים. אבל איך, בואי הם אכלו שתיים כזית פת. אמרנו שתיים? אפילו שתיים. כן. נכון. זה דווקא אם יש שבעה. קופצה דגזיים וההמשך. האוכל של השלישי מביא. תראה, תראה קופצה דגזיים, סעיף ג' שבדה לצ'ם. האוכל של השלישי מביא, זה מה שאני רוצה להגיד. זה חייב להיות אוכל ש... אין חובה שהשלישי יביא את האוכל. רבי בנימין היקר, אין חובה. לא משנה, האוכל של השלישי. אלא אם מישהו היה מביא לשניים האלו משהו לכל היו אוכלים, מספיק. אין חובה שהשלישי דווקא יביא להם את זה, לא נכון. אין חובה שומה? החובה לא רובצת על השלישי שהביא להם משהו מסוים לאכול. לא. אלא אם היינו מבין אלו, אם היו מקבלים אוכל, לא משנה מי שלא הביא להם את האוכל הזה, כן? היו מקבלים את האוכל הזה. היו אוכלים, יש חובת זימון. אם לא, לא. אז זה לא קשור בכלל למאכל של השלישי. בוודאי שלא, נכון. אין קשר בכלל לכלל ועיקר. אמת. הלאה, נושא שני. אנחנו כעת דברים על נושא שני. הרב, הרי שניים שאכלו, כאחד בא המלצר, הוא אמר, אני מצטרף אתכם לזימון. כבר לא שאמר, כאילו, אני מצטרף. הוא לא אכל בשולחן, מהשניים. מצטרף, כן, שמע שם. זה קרה לנו ככה. שמע שם יש לו דין מיוחד שהוא מצטרף לזימון בכל מצב, נכון. נכון. מי, שמע שם? באיזה מקרה, שמע? הוא מתאר. לרשם שאכלו בה של אישים יכולים להסיקו שנוכל כזה התפעת מותר ואם אינו רוצה לא ייתנו לו נכון לשתות ולא מאכל אחר בדיעבד ואם נראה שנתנו לו לשתות או מאכל אחר בדיעבד לא דיברנו על דיעבד נכון לא דיברנו על דיעבד הלאה נושא שני והנושא הוא כזה שימו לב זה עוד יסוד יסוד חשוב מאוד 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 בלכות זימון בלי זה אי אפשר להתקדם הלאה היסוד הוא כזה אליהו ברכת מזל טוב לרגל ירוסיך שתזכה בעזרת השם להקים בית נאמן ושמח בישראל. טוב, אהבה ואחווה, שלום ורעות. לי נראה שכלתך זכתה בך. מה נראה לי? וסביר להניח, גם אתה זכת דבר, ולמה? כי אם מזווגין לאדם אלא כפי, אז כנראה שגם מעשי הטובים כמוך. הלאה, נושא שלי. שימו לב משהו בסיסי ויסודי מאוד. יש לנו מקרים שחובה לעשות זימון, יש מקרים שזה לא חובה, ואם הם רוצים, הם יכולים לעשות זימון וניקח דוגמה. במקרה שהם אכלו או סיימו ביחד לאכול, ואכלו על שולחן אחד או על מקום אחד. אז יש חובת זימון, או שאם רוצים עושים זימון? במקרה שאכלו או סיימו לאכול ביחד. ואכלו על מקום אחד או שולחן אחד. יש חובה לעשות זימון, או שאם רוצים עושים זימון רק? חובה, נכון? יוצאים כל הכבוד. במקרה, שימו לב, תענו לי. במקרה שהם לא אכלו ביחד. לא אכלו ביחד. לא אכלו. דוגמה, אני התחלתי ראשון, אחר כך בא מישהו שני והתחיל 20 דקות אחריי. בגיל מישהו שלישי והתחיל חצי שעה אחרי כולם. כן, בכלל לא היה. וגם לא סיימנו ביחד. אני סיימתי בכלל לפניהם, הוא סיים לפניו, לא התחילו ולא סיימו ביחד. או אכלו כל אחד בפני עצמו, אבל אחר כך באו סליחה, או שאכלו גם, אבל לא אכלו על שולחן אחד. מקרים שאחד מהתנאים האלה חסר. אבל הם רוצים לבוא ולזמן ביחד סתם בכל זאת שהם רוצים. חובה, לא חובה, ודאי שלא חובה. כי תנאי הזימון לא היו כאן, ודאי שאין להם חובה. אבל במקרה שאין חובה והם רוצים סתם מעצמם לזמן, אפשר או אי אפשר? במקרה שלא עשו את זה. הבאתי דוגמה. אכלו כזית פת, מחילה שנייה, אבל כל אחד אכל בחדר בפני עצמו. אחד אכל כאן מצד ימין, השני מצד שמאל, השלישי אכל שם בהתחלה. כן, לא. אחר כך באו ויש בו שולחן אחד, בוא נצטרף לזימון שלושתנו. האם אפשרי או אי אפשר? מה? אין ברכה לבטלה משהו פה. כל הכבוד לך, הערה מאוד נכונה. האם היה כאן ברכה לבטלה? שם השם לבטל לא תצונק, אלא חלמי, ודאי שזה אסור הדבר הזה. אבל יש כאן ברכה, ודאי שלא, אם כן, למה שזה לא תהיה, למה שזה לא יהיה אפשרי? מצד שני, אם תגיד שזה כן אפשרי, כמו שאתה נוטה לומר, יש לנו שאלה מאוד פשוטה. אם זה כן אפשרי, אז יוצא שכל תנאי הזימון שצריך, הם בכלל לא קיימים, הכל בכלל בורח באוויר. לא. כי תמיד אתה יכול לזמן זימון. לא שהם לא קיימים, אבל לפעמים זה חייב. כל הכבוד, זה התשובה. ואולי זה התשובה, וכמו זה התשובה, וכעת אני רוצה להסביר את זה מתחילת.
אם יש את שני התנאים שהזכרנו מקודם, דוד, שהם אכלו, התחילו לאכול ביחד, או סיימו ביחד, וגם אכלו על שולחן אחד, אז יש חובת זימון, כל הכבוד. ואם הם לא, ואם לא זימנו, הם עברו באיסור ביטול מצוות, גדלו להשם איתי, ולרוממה שמו יחדיו, הפסידו את המצוות. זה לגבי חובה, חובה או לא חובה, רק אם יש שני תנאים חייבים, אם אין לו חייב. אבל גם במקרה שאין את שני התנאים האלו, והם לא חייבים בכלל, אם הם רוצים, הם יכולים מצוין. ולמה? תראו לב מה הסיבה, מה הסברה. הסברה נפלאה מאוד, כי סוף סוף, שלושתם עכשיו, אכלו פת, אומנם לא אכלו את זה עם כל התנאים, במקום אחד, בצירוף, ביחידה אחת, אבל הם אכלו סוף סוף, כן. שלושה היה כאן, היו כאן שלושה, או עשרה, כן, לא משנה. סוף סוף הם היו כאן, ואכלו, והצטרפו, כל אחד לחוד, אבל יהיה כאן צירוף עכשיו של שלושה אנשים, מצוין. לכן הם כן יכולים לזמן, כי סוף סוף יש כאן מהלך של צירוף שלושה אנשים, תראו לכם, הגדרתי את זה במילים. יש לנו כאן דין, דין, יש לנו דין חיוב ודין מעלה. שימו לי להגדרה שאמרתי, שנייה. הנה, אמנם, כלומר, כן חל כאן משהו מסוים, אמנם הוא לא עומד בכל התנאים ההלכתיים, אבל מכיוון שהיה כאן ג' שאכלו, רשאים לזמן. תבלו לשמוע, היום בבוקר חיפשתי מי אומר את הדבר הזה, לפני שנגיע למה שאתם כן יודעים, ראיתי שהבית יוסף בעצמו כתב כך מפורש, בסוף הסימן כאן, קוף צדי ג' בשם הריבה. כתב מפורש, למרות שלא חייבים לזמן, כי לא היו את תנאי הזימון, אם הם רוצים להצטרף ולזמן, בוודאי שהם יכולים, זה בסדר כמו, וכן פסק הלבוש, הבח, הפרי שנראה לי בעוד זין, וכן פסק כאן לרמה, בסוף סעיף ב' וזה לשונו. אפילו כל מקום שרשאין לחלק, עדיף תפה לזמן משום דברוב עם הדרת מלך. מפורש, ככה הוא כותב. אם כן, אין כאן מקום בכלל לפקפק בדבר הזה. אך מה הבעיה של שם דוד? מה שאמרנו עכשיו. בנימין, מה הבעיה של שם עכשיו? כן. במקרה שאין חובה לזמן, אבל הם רשאים לחלק. לא, מה השאלה שיש לנו כאן? האם ראיתם את הביאור הלכה? מביא הביאור הלכה כאן על סעיף ב' בשם המגן אברהם ועוד הרבה מאוד מפרשים שהם דוחים את ההוראת היתר הזו מכל וכל. אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל המגן אברהם הביא אותו הביאור הלכה שהוא אומר, מה פתאום, איך אפשר, אין מקור לדין זה וכו' וכו' וכו'. אז אני רוצה לומר שהאליה רבה הרבה לא יודעים אותו, הוא דחה את כל הראיות של המגן אברהם, והוא כתב, וזה לשונו, אין ראיות המגן אברהם מוכרחות, ולכן הדבר הזה מותר כן לזמן, למרות שאין להם שום חובת זימון, אם רוצים יכולים לזמן, והכל בא על מקומו בשלום, וכעת אנחנו עוברים במהירות לנושא השלישי, אלא אם כן יש לנו שאלה למישהו. אתה לא יכול לזימון את האם אתה רוצה. אם זה שתיים, או שתי גברים ואישה, או אישה, או דברים כאלה. המחילה, לא הבנת אותך פעם, לא הבנתי מה אמרת? אתה אומר, עדיין חייב שיהיה שלושה אנשים, ולפחות שתיים הם אכלו פעם. נכון. אם זה שתי אנשים הם רוצים... אני שומע. אם רוצים לזמן, מותר להם? שניים? שתיים. איך שניים, מה פתאום? עדיין שלוש. שלושה שחלוק אחד, משתה מפורש. משתה מפורש, מסרת... מסרת ברכות. אתה צודק, צודק, הערה מאוד נכונה, הערה מאוד נכונה, אתה צודק. מה המשך של המשנה שהתחלת לקרוא? תמשיך. שלושה שאכלו כאחד, חייבים, כל הכבוד. מתי יש חובת זימון? חובה! הרב, ידידי, חובת זימון יש, אם שלושה אכלו כאחד, כפשוטו חובה! אבל אם לא הייתם דברים האלה ורוצים, למרות שזה לא חובה, זה אפשר. הבאתי, יש תנאים, נערה מאוד יפה, יש תנאים שבהם אי אפשר להפחית, ויש תנאים שאותם כן אפשר להפחית. כלומר, הרב החשוב והיקר, אתה צודק, שאלה נפלאה, תשובה. היות והמקור של זימון זה מהמילים, זה משני פסוקים, אחד מהם זה גדלו לדונה איתי, הוא נערו ממשמו יחדיו, מכאן למדים שמינימום חובה לתחילת בכלל דין, בנושא זימון שלושה אנשים, למה? גדלו להשם איתי, גדלו זה שניים. אתה אומר למישהו שלישי, גדלו להשם איתי, בוא נגדל ביחד את בורא עולם. סליחה, אדם אחד אומר לשתיים, גדלו להשם איתי, אתם תגדלו את השם איתי. לכן, אומרת הגמרא, מכאן הם יודעים שמינימום חובה שיש שלושה, אחרת בכלל לא נכנסנו לזימון.
אישה לא מצטערת, אבל כן. אבל זה לא הנושא שלנו עכשיו, נגיע לשם, ואיתו בזמנו, סוגיה בפני עצמה, כבודו לא יערב ערבים וישנה איתים. כן. ששניהם שאכלו, ואז הוא אומר, כאילו אם יכול לאכול, נותנים לו. אם נותנים להם איזה משהו, כן. מי דמצה אכיל? הם אמרו, אבלן ודיבורי. לא, יכול לא שבת. עוזיאל, שאלה נפלאה מאוד, התשובה היא, לא, לא, התשובה היא ככה, התשובה היא, במקרה שהם אמרו, למה התשובה, התשובה היא כזו? הם לא אמרו אבנה ולבריך בשביל לעשות זימון. אמרו סתם לעצמם, אבנה ולבריך. כמו שאמרו, סתם בוא לברך, בקעת המזון, כן? לא הייתה כוונה שלהם עכשיו לקיים כאן דין זימון. אמרו סתם לעצמם, בוא לברך עכשיו בקעת המזון, אז בגלל שאמרו את המשפט הזה, זה דבר שהם סילקו את עצמם מנסים. ואז בעולם לא אפשר להצטרף לזה. על הנושא שלישי, ציבור יקר ואהוב. המשנה ברורה כותב בסעיף קטן, יותחי, שימו לב משהו מרתק מאוד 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 מאוד, מה זה נקרא קביעות שאוכלים על שולחן? אחת או מפה אחת. תגידו, אני שם שאלה אליכם. היום, אתם מגיעים לאכול בזמן שם בסוף שבוע בשבת קודש אצל ההורים שלכם בבית, יש בלי עין הרע 10 ילדים, או 8 או 7, 3 מהם כבר נשואים, יש להם נכדים, אז הסלון לא מספיק, לכל הילדים והנכדים ביחד, יש שולחן שיכול להכין מקסימום 15 איש, יש בלי עין הרע 25 איש בבית, אז מה האישה עושה, מה האמא עושה? לוקחת שתי שולחנות, שולחן אחד בצד ימין, אחד בצד שמאל, שאלה ראשונה, שאלה שנייה, כאן יש סעודת סיום מסכת, כאן עוזיאל מארגן לנו על האש, כאן סטייקים, דברים משובחים מאוד, הוא המומחה, הוא האחראי. טוב, עכשיו, ואוכלים כאן, כל אחד אוכל כאן לחוד בשולחן בפני עצמו, הרי 30 איש כאן לא יכולים לאכול בשולחן אחד, באופן טבעי. 5 אוכלים כאן, 5 אוכלים כאן, וכן הלאה, אז לא בשולחן אחד, וכי אין דין זימון בגלל שלא אכלו כולנו בשולחן אחד, אבל זה לא כתוב במשנה ברורה, ידידי היקר. אומר משנה ברורה בסעיף קטן י"ח וזה לשונו. קביעות נקרא שיושבים ואוכלים על שולחן אחד. מפורש. כל המקרים שאני העליתי עכשיו, ועוד הרבה מקרים אחרים שלא העליתי, אבל הם פשוטים מאוד, בכלל תרומות ובר מצוות ובריתות. אלף אחד מקרים. יושבים בכל מיני שולחנות אחרים, וכי אין דין זימון. אבל לא תמיד בדיוק המשנה ברורה. מה? זה לא קיים את הדין הזה משנבורת, זה שמשנבורת נתב. אבל הוא אומר, קביעות נקרא אם אכלו שולחן אחד. אבל פה הם אמרו שבאים כל החבור. בעל הבית, כל הכבוד, תירוץ נפלא כבר נגע לתירוץ הזה. אני שומע 50% כאן, 50%. אתה מתקדם יפה, אבל תמשיך. פעם שמעתי שיש עניין כזה, שאם הוא יכול לקחת מהשולחן של השני, אוכל או משהו, לא? אני לא ראיתי כזו דעה. אולי יש, אבל לא ראיתי כזו דעה. אתה לא טועה, אתה אפשר אותו. אז ישי אומר, אז לא משנה ברורה כתב ככה, וכי השולחן ערוך מחויב למשנה ברורה. פעם זה הדרך ככה. הערה נפלאה כבר אני אגיד. איך? כמו שהמשנה ברורה אמר, זה דווקא ברגע שהם עדיין לא חייבים בזימון, אז צריך שיש שולחן לבד שיקנו אותם. אתה מתראה תירוץ נפלא ואתה מתקרב למה שאמר דוד מתחיל. תלמידים יקרים וחשובים, כל אחד בשמו הטוב יבורך, בוודאי שצדקתם, רק אני אסביר את זה, אולי ביתר הרחבה, וההתחלה היא כזו. הרי כל מה שאמר משנה ברורה, קביעות, זה דווקא שולחים בשולחן אחד, הוא בא להפוקה את המקרה הבא. הוא בא להפוקה, אם אוכלים בשולחנות נפרדים, כל אחד בפני עצמו, בגלל שמטרתם זה להיפרד, ולא להתחבר ביחד. עם כל מטרתם שהם אוכלים משולחנות בפני עצמם, למה זה מטעמי נוחות או נעימות. אבל בוודאי שהם באים לאכול בכוונה אחד ליד השני, כי הם רוצים לאכול ביחד כי הם משפחה אחת, או חברים ביחד, או שזה אירוע של משפחה מסוימת, יש מטרה לבעל האירוע שכל הם יאכלו ביחד. בוודאי שאפילו אוכלים משולחנות בפני עצמם, בוודאי שזה נקרא קביעות כאחד, ללא שום ספק כלל בעיקר. מה שבא המשנה ברורה להגיד, זה במקרה שהם אוכלים בשולחנות נפרדים בפני עצמם, למה? כי מטרתם להיפרד ולא להתחבר ביחד, אז זה לא נקרא קביעות. אבל אם אתה יכול, כמו מסעדה שאין קשר בין אחד לשני, וכל אחד רוצה לאכול בפני עצמו, אז זה נקרא חוסר קביעות. אבל במקרה שכל מטרתם
זה מחמת נוחות ונעימות, בוודאי שכן מצטרפים לזימון, וזה נחשב קביעות לכל דבר בעניין, והראיה, שימו לב, תראו את השולחן ערוך בסעיף ב', תראו מה הוא כותב, הוא כותב, כך, השניים, אומר השולחן ערוך, התלמידים יקרים, שימו לב, שניים קבעו, ואחר כך בא השלישי וקבע אימאהם. מה זה אימאהם? מעולה, משמע שיש דין לאכול אותם ביחד, יש לי מטרה לאכול אותם ביחד, אז אפילו הם מוכרים משוכנות בפני עצמם, אם יש לי מטרה לאכול בסמיכות אליהם, יש דין זימון, וכן הלאה בשולחן ערוך, אחר כך קבעו השניים עמו, משמע שברגע שהם קבעו עמו, זה נחשב כמו שולחן אחד, והדבר הזה ברור, ואין בזה שום ספק, כלל בעיקר, ראיה שנייה מה שכבודו אמר. המשב הרוע הביא את הגרה, וליהו מבילנה, בסעיף קטן י"ח, תראו מה הוא כותב, אם בעל הבית אוכל עם אנשי, עם בני ביתו, אב הקביעות, הוא מצטרף, תודה, הוא מצטרף אפילו ולא, נו, ולא, שולחן אחד, כל הכבוד. אומר הגרה בפורש ציון, שמה, יש מקרים, שאפילו אין דין שולחן אחד, איזה מקרה, כגון מה, שבעל הבית אוכל עם מי, עם הילדים שלו, תודה רבה. אז זה נקרא שאין צורך לשולחן אחד, וכן מה אתה רואה שאם יש איזה קירוב לבבות, אם יש איזה חיבור ביניהם, אז לא השולחן הוא זה שמחבר ביניהם. עצם החיבור בין האנשים זה שמחבר ביניהם, וזה נקרא קביעות, ועל פי זה אנחנו הולכים, וזה מה שקובע כלל בעיקר. כבר נגיע, עכשיו נגיע לישיבות. הגאון האור לציון. שאלה נפלאה מאוד, הוא אומר אם אין ביניהם קשר אמיתי, אבל יש ביניהם דברי תורה. זה לא מועיל, צריך שיהיה קביעות, משהו שיחבר ביניהם הרבה יותר חזק. כבר נגיע ונראה בדיוק מה הדוגמאות לקביעות. כלומר, אומר הגרא שבעל הבית יבנה ביתו אפילו שלא אוכלים שולחן אחד, זה נקרא קביעות. מה הסברה בדבר? הסברה מאוד פשוטה. כי ודאי שבעל הבית עם בני ביתו זה איינו, זה כמו יחידה, כמו בן אדם אחד. אמנם הם יושבים בכמה שולחנות בפני עצמם, כי פרקטית זה יותר מתאים. אבל עבודה שהמטרה שלהם זה להיות חלק, יחידה אחת. לכן, בכיוון שזה ככה, נחשב כן קביעות, אתה רואה מכאן יסוד אחד מאוד גדול, שלא השולחן הוא זה שקובע אם יהיו מחוברים, אם זה יקרה קביעות או לא יקרה קביעות, אלא מה שקובע זה הלבבות עצמם. הלבבות, החיבור ביניהם, הקרבה ביניהם, הקשר ביניהם, וכדומה. אז אם ככה, למה שמעת? כבר אני אגיע לזה, לגבי בית מלון ומסעדות. לא, לא, פה, בחדר, למה שיהיה אפשר? אז אמרנו, חובה ודאי שאין חובה. אפשר. אם אתה אומר, ודאי, צודק, אמת לעמיתה, אמת לעמיתה, וכן משמעות רוב דברי האחרונים, כן. בכנסת אני לא רוצה להיכנס לנושא של הכנסת, אבל השבוע היה שם מקרה גרוע מאוד בכנסת, שזה שתי, אחת שרה ואחת חברת כנסת מהאופוזיציה, ככה סיפרו לי, נלחמו ביניהם כבעל עם ועידה, והעבירו את זה בתקשורת בשידור ישיר, ואיזה ניבולי פה בין אחת לבין השנייה, אתה אומר לעצמך, רגע, אישה ככה מתנהגת, אישה? אז בכאן למדתי יסוד אחד מאוד גדול, שכיוון שהכנסת, המציאות של המקום הזה, זה משחית את בידודיו של הבן אדם, וגם אישה שבמהותה היא עדינה, והיא יותר רגשנית ויותר פנימית מאשר איש, מאשר גבר שהוא עז, שהרבה יותר ביישנית והכל, כשמגיעים למקום כזה מושחת, כנראה שמשחית את המידות לגמרי, ועם צעקות וצרחות ופגיעות בצורה שאני כדוגמה אותה בין אחת לשנייה. טוב, הלאה, איי, הנה, על פי זה אנחנו מגיעים למה שרציתם לומר לגבי בחורי ישיבות, וכמו שלומדים ביחד כל מיני מוסדות וכדומה. חידש חידוש מאוד גדול, חכם בן ציון הבא שאול זצ"ל, ובא באור לציון, חלק בית עמוד קי"ד, הוא כותב ככה, בישיבות, שכל אחד מגיע מתי שהוא רוצה לחדר אוכל, דוגמה יש, אפשר לאכול ארוחת צהריים, משעה אחת עד אחת וחצי, או משעה אחת עד שתיים, לא משנה. אחד בא נכנס לאכול ארוחת צהריים בישיבה, קם מתי שהוא רוצה. השני מגיע חמש דקות אחריו, קם מתי שהוא רוצה. וכן הלאה וכן, אין חובה להתחיל כולם להגיע, זה לא כמו בבית שאבא עושה קידוש בשעה 10, אז כולם מגיעים בשעה 10. לא? כל אחד מגיע מתי שהוא רוצה, בתוך אותה חצי שעה או בתוך אותה שעה,
וכמה מתי שהוא רוצה. אין מסגרת ברורה ואין דין ברור. אומר רבן ציון, חידוש עצום. היות ואין להם חובה לאכול ביחד כלל, אפשר שהם לא נקראים שהם קבעו עצמם לאכול ביחד. ולכן אומר האור לציון, הם צריכים להגיד לפני שהם יאכלו את המשפט הבא, בואו ונאכל. ורק כך זה יחשב קביעות, כמו שהביא מרן בקוף סמך זי, סיף י' ב' מפורש. אומר הרב ציון, אם אתה רוצה שיהיה זימון בחדר אוכל של ישיבה, או בכל מקום ציבורי שהרבה אוכלים, זה אך ורק אם, ברגע שנכנסים לחדר אוכל, הם אומרים את המשפט, בואו ונאכל. כי המשפט הזה עושה שיש חיבור ביניהם, בואו ונאכל. בואו ונאכל ביחד. אומר הרב ציון, אבל אם לא עברו בחורי ישיבת בחדר אוכל, בואו ונאכל, הם לא יכולים להצטרף לזימון. למה? כי זה לא נחשב קביעות, כי כל אחד אוכל מתי שהוא רוצה, וכאן מתי שהוא רוצה, ואף אחד לא מחויב לשני. אבל רשאים. כמובן, כן. אתה תפקיד גדול לשים מישהו דוגמה קם והולך, הוא לא עובר באיסור. יפה מאוד, שנה נפלאה, זה הרבה יותר קל, נכון? הרב יצאו בעצמו כותב, אם זה בשבת, אם זה בשבת, כן יש איזה משהו שהוא מחייב ביניהם, ואז כן אפשר לעשות זימון. אין חובת זימון, אומר רבן ציון, אין חובת זימון, למה? כי צריך שיהיה קשר ביניהם, וכן, ולכן אומרים בואו ונאכל, שהמינים בואו ונאכל, חבר ביניהם. אז ציון, רבן ציון הביא ראייה מקוף סמך זין, סעיף י' ב', כן, סעיף י' ב', נכון, ששם הוא כותב מפורש לשולחן ערוך, שהאמירה בואו ונאכל, זה אמירה שהיא בעצם מקשרת ביניהם. לי הראייה של הרבן ציון מאוד קשה. למה? כי שם מקוף סמך זין, סעיף י' ב', כתוב שמדבר שם כמו כאן. שהם הלכו, שהם רכבו על החמור, והם אמרו בואו ונאכל, וברגע שהם עצרו, הם יכולים לזמן ולברך ביחד, אין בזה שום בעיה. ומה שאוכל לך בפורש, מה הסיבה ששם הם יכולים לברך המוציא לכם מן הארץ על כולם, או ברכת המזון על כולם, בגלל שהם קבעו את עצמם לאכול במקום אחד. לא בגלל האמירה שאמרו בואו ונאכל. אז הרב מצוין הביא משם ראייה שאמרו בואו ונאכל. מצד שני, לא זה מה שגורם להם את האפשרות להצטרף ביחד, אלא מה שהם עמדו במקום אחד. זה סתם איזה הערה צדדית על הרעה של הרב בן ציון, אבל זה לא כל כך קשור אלינו. לא רק הרב בן ציון מדבר על זה. נכון, אני מסכים. אני שואל אם מדברים על זה, אני יודע שיכול להיות שמצטרפים רגיל. ישי היקר, עליו נאמר מתלמידי יותר מכולם. אומר לי ישי, הרב, למה אתה בכלל מזכיר את הרב בן ציון הבא שאול? אתה יודע כמה חולקים על הרב בן ציון הזה? שהם אמרו שבחדר אוכל של ישיבה, אפשר לזמן אפילו בלי אמירת בואו ונאכל. קודם כל אני הבאת את הרב בן ציון הזה, כי לי נראה שהרב בן ציון מאוד צודק. מי שמכיר את הסוגיה של זימון, קבעו עם האם, קבעו עמו, משמע שצריך שיהיה איזה קשר מחייב ביניהם, קשר מחייב ביניהם. לכן לי נראה שהרב בן ציון מאוד צודק בסוגיה, אבל יש בהחלט כאלה שמכירים גם בלי האמירה של בואו ונאכל בישיבות, זה נקרא מסגרת אחת, מקום אחד, אמת לאמיתה, אני הבאתי את הדעה הזו, כי לי נראה שבסוגיה, יש הרבה יותר מקור בהלכה לדעה הזו. עכשיו, חתונות. לא, צריך שכולם יגיעו בואו ונאכל. זאת אומרת, רק מי שנמצא בשולחן כשהוא אמרתי בואו ונאכל, לא, כל אחד זה נכון ספקים. בדיוק. אין חובה להגיד כל יום, זה נכון, ולא כל סעודה, אפשר להגיד כל תקופה, וצריך שכל מי שנכנס להגיד בואו ונאכל. צריך שיהיה צירוף הדדי, אני והם. הלאה. חתונות, אומר רבן ציון, חידוש גדול, חידוש גדול מאוד. מה שחתונות זה שונה מחדר אוכל. למה? אומר רבן ציון, חתונות, כל מיני כאלה אירועים מסמכים, אפילו שלא אכלו בשולחן אחד, אלא בשולחנות נפרדים, אפילו שלא אמרו יפה, לא אמרו בואו ונאכל, גם מצטרפים לזימון, ולמה? כי כולם הגיעו על דעתו של מי? חתן או בעל הבית אחד, מצוין, זה נקרא שהוא בעצם מחבר ביניהם, הנה, בגלל שכולם הגיעו על דעת בעל הסעודה, ודעתו שכולם יאכלו ביחד, ולכן יכולים להצטרף לזימון, ולא יכולים ללכת לדרך שלהם בלי לזמן, אחרת הם עוברים באיסור ביטול. למדנו את זה בדיני עסק חדש, שדעתו על דעת בעל הבית. אמת אמיתה. אז מה זה אומר? שאם דוגמה, ברכתי עכשיו ברכת בורים. נכון, נכון, זה הסוגיה שם. עדיף לא לאכול לחם באירועים. תראה, עדיף לא לאכול... קודם כל, כן עדיף לאכול לחם באירועים, כי זה נקרא סעודת מצווה. ומצד שני, עדיף לא לאכול לחם, כי מטעמי בריאות בערב לא טוב לאכול לחם. אבל בצד ההלכה, כן כדאי לאכול לכם, כי זה נקרא סעודת מצווה. אבל אחרי זה לאסוף עשרה זה קשה. אבל בנימין היקר, ידידי והאהובי, מה אמרנו שבוע שעבר?
שאפילו אם אכלת לחם, אתה יכול בכלל לא להצטרף אליהם לזימון. זה באיזה מקרה, תנאי! אבל אמרתי תנאי. לא, איזה תנאי, לא. איזה תנאי, אתה אומר, אתה בעצם בא, אני חושב לסעודה, אני מכוון להצטרף עכשיו לאף אחד. קצר בידי, ככה אומר משה פיינשטיין, אני משבוע שם. אתה אומר, זה מספיק, שלום על ישראל. גילוי דעת, נכון. הלאה, שימו לב למשפט הבא שאומר, אומרים האחרונים, ברור שמי שאוכל במלונות, או במסעדות, בשולחנות נפרדים, בוודאי שהם לא חייבים בזימון, כי אין קשר בין אחד לשני, אלא אם כן הם קיבלו להצטרף, אז הם כן חייבים בזימון, וכן אתה רוצה להגיע לנושא הרביעי, שימו לב, אם אכלו שלושה אנשים על שולחן אחד במסעדה, ואין שום קשר ביניהם, כלל ועיקר. דוגמה, המלצר, החיי על חדר אוכל בבית מלון, ראה שיש לו ברשימה שלושה אנשים נפרדים, שכל אחד הגיע לחוד לאכול, הוא בא החליט לשים את שלושתם בשולחן אחד שיוכלו ביחד. אבל אין שום קשר ביניהם, כל אחד אוכל את האוכל שלו כי הוא שלם עליו באופן פרטי, יש שום קשר ביניהם כלל. הקשר היחיד ביניהם מה זה שאוכלים על שולחן אחד. הבעיה שמוכלים על שולחן אחד וגם התחילו לאכול ביחד. האם יש זימון או אין זימון? אומר הפסקית שאומרת משהו, מה זה חידוש עצום. כאן אצלנו בסימן קופצה מגימל, בחלק שני, בפסקית שאומרת, כותב משהו מתאים. היום הם אכלו בשולחן אחד, וגם התחילו סימון ביחד לאכול, חייבים בזימון. וזה פלא גדול! אתה צודק, זה פלא גדול, אין קשר ביניהם. אתה צודק, אגב זה נכון, הראייה לפסקית שאומרת, זה גם במשנה ברורה כאן אצלנו מפורש, אגב, וגם בסימן קוף קף א', סעיף קטן קוף קף א', וגם משמע מפורש ככה, בדבר הזה, וזה פלא גדול מאוד, ולמה? כי ראינו מפורש, שמה צריך, דקת הרב, שצריך שיהיה איזה קשר מחבר ביניהם, ברגע שאין קשר מחבר ביניהם, אין דין חובת סימון, אז אפילו שהם יכולו שלושתם בשולחן אחד, מה הקשר? איזה מחבר, כל אחד אוכל עם עצמו, שוקו בטלפון שלו, איזה חבר יש ביניהם? ידידי וראי, ידידי היקר, אמרנו מפורש, השולחן לבד הוא לא מחבר ביניהם. שזה משהו ביניהם, קביעות ביניהם, קביעות מיוחדת. אין לו מקור לפסקת שלו. לא ראיתם מקור שהוא הביא. הרב אוכל מחבר בפני עצמו. הרב בפני עצמו חבר. ידידי היקר, אתה לקח סלמון מחדר האוכל של הבית פלול, הוא לקח סטייק, הוא לקח פרגית. שמע טוב, כל אחד עם הטלפון שלו ככה. אין לכם ראש ביניהם בכלל, מה הקשר? הם יושבים באותו שולחן, מה? לא, אז מה? זה מחבר ביניהם? למה לא משהו חדש? לא, כי ראינו שצריך שיהיה קשר פנימי הרבה יותר עמוק! ישבו בישיבה, זה לא מספיק לדבר? לא. אתה צודק, ככה אומר המשנה ברורה, ככה פסקי תשובות, אתה צודק. אבל על פי שראינו מקודם, זה לא ככה. מעולה, קודם כל לא יסכים איתו בכלל, וגם הוא אומר זה מפורש. אומר רבן ציון, הנה, שימו לב. ככה אני הערתי מעצמי על הפסקי תשובה הזה. זה פלא גדול מה, וכי שלושה שיושבים בשולחן אחד בלי קשר ביניהם יהיה חובת זימון. עצם הישיבה של שלושתם ביחד היא זו שמחייבת בזימון. מה פתאום? צריך שאיזה קשר מחבר ביניהם. מאוד היה קשה לפסקי תשובות הזו. אז זה, בפרט שראינו מפורש, קובע עם האם, קביעות עם האם, צריך שאיזה קשר ביניהם. אגב, אתם יודעים שהרמה כותב, הרמה כותב כאן, הרמה כותב כאן בסעיף ג' בפורש אי אפשר לזמן בביתו שלו עובד כוכבים. למה? תראו את הלשון שלו. בגלל שלא יכולים לקבוע עצמם בביתו משום יראת העובד כוכבים, וזה נחשב כאילו שהם אכלו בלא קבע. כלומר צריך שיהיה קביעות של שלושתם במקום אחד. כלומר צריך שיהיה איזה משהו שיאגד ויחבר ביניהם, ולא סתם ישיבה באיזה מקום. כי הם לא יכולים לקבוע את עצמם בביתו של הגוי. כלומר אין להם קביעות. כלומר, אדם לא יכול להתחבר בינו לבין חברו בביתו של הגוי. לא מרגיש כל כך בנוח, לא מתאים, יש איזה פחד מסוים. אתה חושב, איזה חיבור ביניהם, זה דין בסיסי מאוד בלכות זימון. אגב, ראיתי אחר כך שרבי נצון בעצמו כותב את ההערה שלי, וזה לשונו. בעמוד, בחלק בית עמוד קופי דלת, בהערה על תשובה יוד, כתב מפורש את הדבר הזה, שאם אוכלים שלושה, שאוכל אחד בבית מלון ובמסעדה והכל, ובדע שום דין חובת זימון ביניהם, בגלל ש אין שום קשר אמיתי ביניהם ולא כלום, אז אולי צריך להגיד, דוד, זה גם קשור אליך, אולי צריך להגיד שכמו שאמר הפסקי תשובה, הוא התכוון להגיד רק שאם הם רוצים, הם יכולים לזה. אבל בוודאי שאין... מדין מעלה, חיוב. חיוב. כמו שהשולחן ערוך הרב אומר בסעיף ד', ששלוש משלוש חבורות, מה שמשנו קשורים, הם יושבים, הם יכולים לזמן ביניהם. יפה מאוד.
לא, אבל אם אפשר לך בן אדם עם קבוצה אחרת, מחבורה אחרת, יכול להצטרף אליהם. תודה, תודה, תודה. אז זה הכוונה, צריך להגיד שהוא התכוון להגיד שזה לא חובה לזמן, אלא אם הם רוצים, הם מזמנים. כל הכבוד, נושא אחרון. זה שום קשר למפה ולשולחן. יש חובת זימון. למה אין איזה שום חובה? אני יכול לבוא לבן אדם פה, לבן אדם פה, אם הם בחברים בלב, בלב ובנפש. אבישי היקר, אתה צודק, אבל אומרים שתי בוגרת דבר אחד לגמרי, שאם אכלו בשולחן אחד או במפה אחת, יש להם חובת זימון והם לא יכולים להתפרד כלל בעיקר. נושא אחרון, שלושה אנשים אוכלים ביחד באוטובוס. שלושה חברים, קמו בבוקר מוקדם, בדרך לבית הספר, או לתלמוד תורה או לישיבה, ושהשם אחרי תפילה כמובן אחרי הכל, עכשיו שלושתם רעבים, שלושתם הביאו בגטים מהבית, החליטו לאכול ביחד, בחיבור ביניהם, הם קבעו באיזה ספסל מסוים באוטובוס לאכול ביחד, או בהסעה הפרטית, שאיתם נוסעים כל יום לתלמוד תורה, החליטו לאכול ביחד, בגטים כל בוקר בשעה 7:30 בערב, או באוטובוס, לא משנה מה שזה לא יהיה, האם יש להם בסוף הסעודה חובת זימון או לא? צד אחד להגיד, בוודאי שכן. למה? כי הם אוכלים גם במקום אחד, הם התחילו לאכול ביחד, וגם קבעו את עצמם לאכול ביחד. מצד שני אבל, אוטובוס הוא נע ונד. זה לא קרקע, זה לא קרקע. זה יקר ביחד. אבל כותב, סליחה דוד, זה לא ראייה, לא ראייה, כי הולכי דרכים, מדובר על הברכה שלו פרטית בעצמו. איפה יברך ברכת המזון? הוא עצמו, אם הוא אוכל בדרך, תשובה, הולכי דרכים. איפה שהוא מסיים יכול לאכול. אבל כאן מדובר לגבי דין זימון שהוא זימון של שלושתם ביחד. אומר מה מסעיף ג' דוד, מפורש. מפורש אומר, נכון, עכשיו זה לגבי ברכת המוציא לכם מן הארץ, כאן לגבי ברכת המזון, זימון, מפורש. אבל אם היו הולכים ואוכלים, לא מצטרפים. אבל עכשיו מדובר, באיזה צורה של הליכה? חמורים! חמורים! לא הולכים פיזית. לא, כל חמור הולך בפני עצמו, ואין איזה חיבור ביניהם. כאן באוטובוס, זה כמו בית! כמו כרכרה. כמו כרכרה, בדיוק מאדים. השאלה מובנת? תשובה. יש דבר מביקה בדיוק. מה זה? ערך בכל. תנחש, תגיד, לא משנה מה. אני מאוד מצטער על מה שאתה אומר, בוא נראה עכשיו את הדעות. תראו משתה ברורה. יפה, משתה ברורה, סעיף קטן, חפב, מביא מגן אברהם שאומר, ביושבים בעגלה ואוכלים ביחד כשהם נוסעים, המגן אברהם מסתפק בזה. האם זה נחשב שהם אוכלים והולכים? בחיי אדם הכריע ככה, אם זה שלושה יזמנו, אם זה עשרה לא יזמנו, מצד שם השם. מה הביאו האחרונים בזמננו? שימו לב, גם הרב בן ציון בעמוד קוף, בחלק בית עמוד קוף י' ג' וגם בפסקי תשובות, שניהם העלו כך. אם אדם, אם שלושה אכלו במטוס או באונייה, בוודאי שמצטרפים לזימון בלי שום ספק כלל, בעיקר למה? אומר הרב בן ציון, וזה לשונו, מטוס ואונייה זה נקרא שזה דבר שהונח, רק הרוח מזיזה אותם. או אני בעצמי נח, כמו דוגמה, אדם שעושה עכשיו בבית שלו הוא ומשפחתו, אתה מגיע איזה רוח שערה, מזיזה את הבית לכיוון הרחוב ליד. אז אני יושב בביתי, אני קבוע בביתי. הרוח הזה זה. אבל אומר הרב ירציה בפסקי תשובות, אם הוא יושב באוטובוס או במיניבוס או במונית, הם לא יכולים להצטרף לזימון כלל בעיקר. למה? למה? כי זה בדיוק כמו רכיבה של חמור, שהאוטו עצמו נועד לנסיעה, והוא עצמו מורכב ככה שהוא נוסע, אז נקרא שאין שום קביעות כלל בעיקר. ואני את האמת אומר לכם, אני מאוד קשה לי על הדבר הזה, ותשמעו טוב, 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 למה? שימו לב למה, איפה מאוד, מי? לא, אבל היו הולכים ואוכלים, לא. למה? זה שמפורדים. לא נכון. מה אתה רוצה, הרב זה? הרב ישי יקר, דווקא בגלל שהם עצרו במקום אחד, הם יכולים. אבל אם הם אמרו בואו ונאכל והמשיכו ללכת, לא עוזר כלום. אז ככה לא. עכשיו לי זה מאוד קשה, הדבר הזה, למה קשה לי מאוד? ידידי, למה קשה לי מאוד? כי גם היום בזמננו האוטובוסים והמיניבוסים הם מאוד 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 נוחים לרכיבה, וזה נחשב כמו בית פרטי של הבן אדם, נוח לו, נעים לו שם מאוד, מקום מרווח, מקום נעים. בסקי התשובה הוא אומר שבאונייה ובמטוס למה כן? כי זה מרווח ונעים. אז היום בזמננו גם אוטובוס וגם מיניבוס, מקום מאוד מרווח, כיסאות מאוד נוחות וכדומה. אז אני רציתי להגיד איזו ספרה אולי קצת שונה, ספרה כזו, החילוק הוא ככה, בעגלה בעגלה כל הדרך היא נעה ונדה, היא מזגזגת. עגלה,
קופצת, מדלה, אין בה, אין בה באמת, אין, אין בה באמת קביעות ונוחות. אבל כל כלי התחבורה של זמננו היום, כולם, אתה מרגיש כמו בית שלך בפנים, יש לך מיזוג, איך זה נקרא, קורסות כאלה מאוד נוחות, ריפוד מאוד משובח. אפשר לפתח שולחן היום? אפשר, אפשר. כל השולחן יתהפך, בחמש דקות. למה יתהפך בכלל? אי אפשר. אוטובוסים של פעם, אתה צודק, פעם. היו מאוד קשים, היו מאוד פחות נעימים, פחות מתקדמים. אז בינינו, הכל מאוד נוח ונעים, תראו, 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 תראו. אני עוד לא... ולכן אני אומר, אני אומר את המשפט הבא עכשיו. אבל אחרי שרוב האחרונים כך פסקו שבמיניבוס, אוטובוס מוני, אי אפשר לזמן נקודה, כי זה מאוד דומה לעגלה. אני זה שלושה, אומר חיי אדם, יזמנו, עשרה לא יזמנו כי זה שם השם. אז היות וככה פסקו, ויש גם ראייה משוכל לאור הדבר הזה. כי אם היו הולכים ואוכלים, אי אפשר לזמן, אז בהחלט צריך לחשוש לאותם פוסקים, למרות הטענות שלנו שטענו, שגם היום אוטובוס בזמננו בדור, בשנים האלו, כמו מטוס שהוא מאוד מודרני ומאוד נוח ומאוד נעים, למרות שליבי היה אומר שכן יהיה אפשר לזמן באוטובוס, אחרי שאותם גדולים אמרו שלא, בוודאי שככה אנחנו פוסקים הלכה למעשה. מה זה? באוטובוס. אומר לנו, אני יודע, אומר לנו עכשיו ישי היקר, כבוד הרב, אומר ישי היקר, שמצאינו דעות באחרונים, שכן אפשר לזמן גם באוטובוס וגם מיניבוס, ברכת השם, וכן הלאה וכן הלאה, בוודאי שלנו כאלה דעות, אבל להיות בזה מחלוקת מאוד גדולה בפוסקים, אז תראו, ליבי נוטה להגיד שבוודאי שכן. אם בזמננו אוטובוס כל כך נוח, כל כך נעים, למה לא? זה יקד קביעות, זה יקד מחבר, הכל מציין, הכל בסדר גמור, אבל היות וחמן ציון ועוד הביאו שלו, איך התחיל האדם אימנה מהאכילה באוטובוס כלל בעיקר, ואם הוא עשה, אם הוא אוכל בכל זאת ורוצה להצטרף לזימון, יש לו בהחלט על מי לסמוך, כן. כבודו צודק, אני לא אוהב להכריע בין דברים, אף פעם עוד שליבי נוטה לשם. אבל גם פה לצד הזה, כבודו צודק, אמרתי מפורש, כבודו צודק, מי שעושה את זה, יש לו בהחלט על מי לסמוך. או, שאלה נפלאה מאוד, רכבת דינה. צדק, היום בזמננו, בהחלט זה מאוד דומה לאונייה ומטוס, שזה מאוד מודרני ונעים, שכן יכול לזמן שם. הרב מטוס, הרב אמר שההסברה היא זה שהוא כביכול, אתה במקום והרוח מזה. נכון. מתחבט המנוע של המטוס, אני לא חושב שהוא הרוח כזה. אני מסכים איתך, אבל אחרי שאתה, צדק. זה כמו אוטובוס, בסופו של דבר. רק אונייה אולי אפשר כן, כי אם מתחבט המנוע, אז יעזור את המגלים. טענה, טענה בהחלט, בהחלט יפה, ואני בלב שלי גם נותן בדיוק הטענה הזאת. בבקשה הרב. קודם אמרת שאם אין חובת זימון, אבל הם רוצים לזמן, יכולים. נכון. אמרת לא משנה שלושה או עשרה. נכון. כבודו צודק לגמרי, אבל שם מדובר במקרה שלמרות שלא חייבים, הם יכולים לזמן שתנאי הזימון כן קיימים סוף סוף. כגון דוגמה שמצאים במקום אחד, ביחידה אחת והכל. כאן אומר חיי אדם שהעגלה היא נחשבת בכלל לא מקום אחד אפילו. זאת אומרת, התנאי הבסיסי של שלושה שנמצאים במקום אחד לא קיים. הרב חשוב, כמו שאנחנו אמר, אתה צודק, אבל מתי שמצטרפים, מצטרפים במקום אחד, ביחידה אחת שמחברת ביניהם, כאן לגבי העגלה, אפילו את זה אין להם. בדיוק. זה קשור לזה. זה קשור לזה. טענה יפה. אותנה, איך אני מסכים? שזה יצר וטענות שלנו. בלי נדר. הרב, לכאורה, אם יודעים שבעוד 20 דקות עוד למשל מגיעים ליד, מעולה. מעולה. בתנאי שהם כיוונו מלכתחילה, שהם התחילו לאכול, על דעת לרדת אחר כך וברכת המזון איפה שהם יורדים. תלמידים יקרים, ירצון מבורא העולם שנזכה כולנו לסוף הסמכות, נחת, שרווה ובריאות, ושנזכה בעזר השם לבשרות טובות, בואו נותני לעולם, אמן ואמן.